שמי דוקטור חיים זיכרמן ואני ראש ההתמחות בנדל"ן במסגרת התואר הראשון במנהל עסקים. בית הספר לנדל"ן, שבמסגרתו אתם באים ללמוד כרגע את התואר הראשון שלכם, פועל כבר שלוש שנים בקריה האקדמית אונו מתוך רצון למקצע אתכם במקצועות הנדל"ן. אז את הצעד הראשון אנחנו מתחילים עכשיו. אתם מתחילים ללמוד בתואר הראשון, שנה ראשונה, סמסטר ראשון. התואר הזה באופן כללי, אפשר לומר, שהוא די קצר. הוא בסך הכל שבעה סמסטרים שנפרסים על פני שנתיים וסמסטר אחד. כלומר, במקום למשוך את זה על פני שלוש שנים, אנחנו ריכזנו את זה. וזה אומר שהלימודים באופן מסוים, אפשר לומר, הם די אינטנסיביים. כלומר, יש שלושה סמסטרים בשנה. פירוש הדבר שאתם לומדים: סמסטר ראשון, תקופת בחינות, סמסטר שני, תקופת בחינות, סמסטר שלישי, שהוא סמסטר קיץ, תקופת בחינות, ומיד כבר מתחילה השנה השנייה ללימודים. אנחנו מתחילים את הלימודים לא כמו שחשבנו שנתחיל אותם. אנחנו רצינו לראות אתכם בכיתה, אנחנו רצינו לחוש אתכם, רצינו לייצר אווירה שהיא תומכת, אווירה סטודנטיאלית, לראות אתכם מסתובבים בקמפוס, לראות אתכם בהפסקות. אל תדאגו, הדבר הזה עוד יקרה. אנחנו מקווים שהוא יקרה מהר ככל האפשר. ברגע שאנחנו נוכל, אנחנו נחזור לכיתות, נמלא אותן, ואנחנו מקווה, ש... אני מקווה, שאנחנו נוכל לראות כל אחד ואחת מכן כאן, בכיתה הזו, או בכיתה דומה. אבל עד אז, הלימודים יתקיימו באופן מקוון, והמשמעות היא שאנחנו ניפגש, אתם ואני, משום שאני מלמד, במסגרת הסמסטר הראשון, אני מלמד כל אחת מהקבוצות של השנה הראשונה ללימודים. אנחנו ניפגש מדי שבוע בלימודים בזום, גם מרצים אחרים, גם אני אפגש איתכם, ואנחנו נדבר על התואר, על המשמעויות שלו, על איך זה עובד, איך, בנו, איך בנויה תוכנית הלימודים. כל הדברים האלו, זה לא הזמן כעת. אנחנו נדבר על זה לאט-לאט. במהלך הסמסטר הראשון ללימודים. גם אם זה קצת קשה לכם הלימודים בזום, אל תדאגו, תזכרו שזה לתקופה קצרה. אבל עד אז, אני רוצה לומר לכם איך לומדים בזום, כמה כללים. זום, זה שהלימודים נעשים כלמידה מרחוק ואתם בבית, זה לא אומר שאתם יכולים להתגלגל שתי דקות לפני תחילת הלימודים, לקום מהמיטה, לשבת על יד המחשב. ולהסתכל על ההרצאה. תתייחסו לזה כאילו באתם ללימודים. תתלבשו יפה, תתכוננו, תתארגנו, תארגנו את סביבת הלימודים שלכם בצורה נוחה, באופן כזה שיהיה לכם, שיהיה לכם חוויית למידה מיטבית. באופן כזה שאתם תוכלו ליהנות מהלימודים, אבל אם אתם יושבים בסלון והילדים כאן צועקים, ואתם בכלל יושבים עם פיג'מה, וחצי מהזמן משחקים בטלפון, חוויית הלמידה שלכם תהיה טובה פחות. אתם תלמדו פחות טוב, וחבל. המטרה היא שגם כאשר אתם לומדים מהבית, תדמו לעצמכם ככל האפשר, כי אתם נמצאים בכיתת לימוד. אני רוצה לומר לכם בשתי דקות הקרובות, איך עובד תואר אקדמי. מה זה בכלל המנגנון הזה שאנחנו נכנסים אליו עכשיו? המכללה. זה לא בית ספר, אנחנו לא בתיכון, אנחנו במסלול אקדמי. מסלול אקדמי בנוי מכמה מרכיבים. יש שנת לימודים, כאמור, במקרה שלנו, שנתיים ועוד קצת. בתוך שנת לימודים יש שלושה סמסטרים. סמסטר א', שהוא תחילת השנה, סמסטר ב', אמצע השנה, סמסטר קיץ. כל סמסטר נמשך כ-12 שבועות רצופים. בסיום הסמסטר יש בחינות ואז עוברים לסמסטר אחר. בתוך כל סמסטר יש כמה קורסים. לדוגמה, בסמסטר הראשון אתם תלמדו משהו כמו חמישה קורסים בערך. לכל קורס יש מרצה. מה זה אומר? זה אומר שהלימודים נעשים באופן כזה שבו בעצם אתם חווים קורס, אגד של קורסים בתוך סמסטר, אגד של סמסטרים בתוך שנה, כל השנים ביחד הופכים להיות תוכנית הלימודים המלאה שלכם. התוכנית קבועה מראש. אני יודע גם מה אתם תלמדו בשנה הראשונה בסמסטר השני ומה אתם תלמדו בשנה השנייה בסמסטר הראשון. אנחנו יודעים מי יהיו המרצים שלכם. לכל אחד מהקורסים יש בחינה, צריך להעריך בסופו של דבר את הידע שלכם, ובסופו של דבר, בסיום העניין, עברתם את הקורס, אתם מקבלים מה שנקרא נקודות זכות. בשביל לסיים את התואר, אתם צריכים לצבור 120 נקודות זכות. יש לכם 120 נקודות זכות, יש לכם תואר ראשון במנהל עסקים, עם התמחות במקרקעין, התמחות בנדל"ן. איך צוברים את, הזכ... את נקודות הזכות האלה? קורס ועוד קורס ועוד קורס ועוד קורס ועוד קורס. סמסטר ועוד סמסטר ועוד סמסטר. ככה לאט לאט נצברות לכם הנקודות, ככה לאט לאט אתם מתקדמים במעלה התואר. לאט לאט. במהלך הסמסטר הראשון אני אציג לכם את תוכנית הלימודים, אראה לכם מה תלמדו בכל אחד מהסמסטרים. אתם תוכלו להבין מה האופק שלכם, לאן אתם הולכים. אבל מה שחשוב, הכי חשוב, זה עובר סופר מהר. אני רואה פה אנשים שרק לפני רגע נכנסו והם כבר מסיימים את התואר של... שלהם. תשקיעו, תתכוננו, תעשו את מה שנדרש מכם. לא בשביל לעשות את זה ככה, כמו שאומרים, לצאת ידי חובה. תעשו את זה בשביל ללמוד, בשביל להצטיין, בשביל להצליח. אני מבטיח לכם חוויה טובה ונעימה ומאחל לכולכם שנת לימודים מוצלחת. והשנה גם אני אאחל בריאה לכולנו.